והגבאי האחרון, החביב שלנו, נזמין בבקשה את הרב דוד חי הכהן, שמכבד אותנו בנוכחותו, הרב של קהילות תורת התורה בבת ים, לתת את התעודה לגבאי שלום עטיה. שלום, בבקשה. כבוד הרב, בבקשה. תעודה זו ניתנת לגבאי שלום עטיה, גבאי בית הכנסת תורות התורה בבת ים, על השקעתו בבניין בית הכנסת בפועל ממש, ועל ניהולו על כל צרכיו המגוונים, על מסירות אין קץ ושמירה על הסדר, הניקיון וביטחון בית הכנסת, על פועלו בסידור והכנת בית הכנסת בחגים, מתוך דאגה שכל אחד מהמתפללים יוכל לקיים את מצוות החג, על מאור הפנים והדאגה לאורחים בבית הכנסת, ובמיוחד על עשותו כל אלה למסירות נפש, ללא שום רצון ובקשה לקבלת תמורה. על כל אלה מצאנו את הגבאי שלום עטיה, ראוי להערכה על פועלו. מזל טוב. ציפייה של כמעט שעה במניין, וכשהחלטנו לבנות שם בית כנסת היה שם שני דברים מיוחדים. בדרך כלל גבאי יש לו בית כנסת, יש כבר סדרים, יש כבר כללים, הוא צריך רק להחזיק, להתמיד עם כל הבעיות, הקשיים שיש מסביב. כאן היה צריך לבנות הכל מחדש. לא היה בית כנסת, לא הייתה קהילה, היה צריך הכל מאלף בית. מצד אחד זה קשה, מצד שני זה נותן הזדמנות שלא קיימת תמיד. הזדמנות לתכנן הכל לכתחילה. לחשוב הכל מה אנחנו רוצים. חשיבות של קהילה, כמו שאנחנו רואים בפרשת השבוע, פרשת חוקת, אנחנו רואים שהיו לנו שלושה מנהיגים, משה רבנו, אהרון הכהן ומרים. וכשהם הסתלקו, היה צריך לבנות קהילה חדשה. עם ישראל נכנס לארץ ישראל, זה לא העם שנמצא במדבר, זה עם אחר. עם במדרגה אחרת, בשליחות אחרת. לכן ריבונו של עולם ראה להחליט את ההנהגה. ההנהגה בנויה ממישהו שנותן את התורה, את האידיאלים הגדולים, ומישהו שמוריד את זה לתוך המציאות, לתוך הציבור. כל הצלחה גדולה של המלכים שלנו הייתה במשך הדורות, כשלמלך היה לידו נביא, והמלך היה משתף פעולה עם הנביא. מלך בלי נביא, זה כמו גם נביא בלי מלך. אי אפשר לתכנן, אי אפשר לבצע. שלום היה זכה להיות מישהו שנמצא ליד התכנון ומשתף פעולה מלא, וגם ברוך השם נתן הרבה יוזמות משלו. הוא קלט את הרוח, הרוח שאנחנו רוצים בית כנסת לא רק מקום לתפילה, בית כנסת שמזכיר את בית המקדש, בית כנסת שבונה קהילה ששם יראת שמיים, עבודת השם היא לכתחילה, היא לא בדיעבד. היא מכירה בזה שיש ציבור עם כל מיני חולשות, אבל
אבל היא שואפת לדחוף אותו קדימה, להיות לכתחילה שלכתחילה, לפי כל מה שיש בשולחן ערוך, ועוד יותר מאשר בשולחן ערוך. רוח של יראת שמיים, רוח של אהבת תורה, מקום ששם אין שביתה יום ולילה, משיעורים לגדולים, לקטנים, לאנשים, לנשים. בית הכנסת שהתחיל עם מניין אחד שבקושי שכר, היום יש שם 5-6 מניינים כל יום, כשבכל מניין יש ציבור גדול, הרבה יותר ממניין. ושלא לדבר על שבתות, מועדים, שזה מלא, מאות מתפללים, במקום שהיה ריק, אבל לא רק תפילות. בית הכנסת הפך להיות מקום ציבורי שהוא בונה את הקהילה. אחרי בית הכנסת התפתחה קהילה במקום. אורחים, מעמדות, תפילות, שהייתה עלייה של יהודים לרוסיה. זה יהודים שלא הכירו לא שבת ולא פסח. אני זוכר שארגנו ליל סדר ליהודים, כ-200 יהודים שמעולם לא ראו ליל סדר. ולארגן את זה עם הקהילה. הקהילה הייתה כמו משפחה אחת, שכולה בונה, כולה משתתפת, כל קריאה לקהילה, הקהילה נענתה. וזה לא היה יכול להיות בלי עבודה מאוד מאוד משלבת ידיים ומשלבת רצון ומשמעת. וזה היה מיוחד כל כך, כשיודעים שכאן בונים קודש. לא רק ממשיכים, לא ממשיכים אלא מחדשים, והכל לכתחילה. הכל מתוך שילוב של נאמנות לתורה, אהבת ישראל, יהודים מכל מיני זרמים, מכל מיני קצוות, כל מיני מדרגות של שמירת מצוות, וכולם מתקבלים וכולם במשך הזמן נבנים ומתקדמים והופכים להיות יהודים, תלמידי חכמים, יהודים שלפני זה לא ראו גמרא בחיים שלהם, ואחרי זה הם מוסמכים לרבנות ומגיעים לכל מיני הישגים גדולים. וזה עם הזמן, נשים שהגיעו בכל מיני צורות, וכולם בחסות ראש, ושום דבר לא בכפייה. הכל מתוך רצון, מתוך אהבה של תורה, ביראת שמיים, עבודה עם המון המון מסירות, גם לתורה, גם לאנשים, לכל אחד ואחד. וכשכל יהודי, מאיזה סיבה יש לו חולשה, צער, מחלות, חלילה, כל הקהילה, כולה נזקת לטובתו, והוא מרגיש שהוא חלק ממשפחה גדולה שהוא לא לבד. יהודי בזמן חלילה אבלות, בזמן של שמחה, להבדיל, כולם מתגייסים לעזור, לבנות, כל אחד מרגיש שהמשפחה הפרטית שלו נהפכה להיות משפחה של מאות אנשים, שעם כולם הוא מרגיש שהם אחים ואחיות. זאת הייתה זכות גדולה מאוד לעבודה הזאת של עשרות שנים, ועל כל זה ברכת השם בעולם הזה ובעולם הבא. חז"ל לימדו אותנו שאפילו בית כנסת אחד שחוזרים בתשובה שלמה, זה יכול להביא את הגאולה. הלוואי שנזכה להיות בין בתי הכנסת האלה. מזל טוב לכולם.